Perek Bays, Ha'ish, Oshinis Armala, Oshinis Garsha, Hiomeres Pisula, Nisasani, Vihuomer, Lohi, El Almana Nisasi, Imyesh Idim Shatsasa Bihinuma, Rosha Parua, Ksubasa Masaim, Rabbi Yochanan Ben Broka Omer, Afhiluk, Klaios Raya, Bays, Mo Umo de Rabbi Hoshua, Omer Lachavero Sadezushel Avicha, Haisa, ולקחתי ההימנו שהוא נאמן שהפה שעשר הוא הפה שהתיר. אם יש עדים שהיא של אביו, והוא אומר לקחתי ההימנו אינו נאמן. כמו העדים שאמרו כסב ידינו הוא זה, אבל אנוסים היינו, קטנים היינו, פסולי עדוס היינו, הרי אלו נאמנים. ואם יש עדים שהוא כסב ידם, או שהיה כסב ידם יוציא ממקום אחר, אינן נאמנים. דלד, זה אומר זה חסב ידי, וזה חסב ידו של חברי, וזה אומר זה חסב ידי, וזה חסב ידו של חברי, הרי אלו נאמנים, זה אומר זה חסב ידי, וזה אומר זה חסב ידי. צריכים לצרף עמהם אחר, דברי רבי, וחכמים אומרים, אינן צריכים לצרף עמהם אחר, אלא נאמן אדם לומר, זה חסב ידי, היי, האישה שאמרה אשס איש האיסי, וגרושה אני, נאמנס. שהפה שעשר, הוא הפה שהתיר, אם יש עדים שאשס איש, והיא אומרת גרושה אני, אינה. נאמנס, אמרה נשבסי וטהורה אני, נאמנס. שהפה שעשר, הוא הפה שהתיר, ואם יש עדים שנשבס והיא אומרת טהורה אני, אינה נאמנס. ואי מי שניסס באו עדים, הרי זו לא סצא. שתי נשים שנשפו, וזו סומרס נשבסי, וטהורה אני, וזו סומרס נשבסי, וטהורה אני, אינן נאמנוס, ובזמן שהן מעידו זו על זו איזו, הרי אלו נאמנוס, זין וכן שני אנשים, זה אומר כהן אני, וזה אומר כהן אני אינן נאמנים, ובזמן שהן מעידין זה זה, הרי אלו נאמנים. חס, רב יהודה אומר, אין מעלין לכהונה על פי עד אחד, אמר רבי אלעזר אמסי, במקום שיש עוררין, אבל במקום שאין עוררין, מעלין לכהונה על פי עד אחד. רבן שמעון בן גמליאל אומר, משום רבי שמעון בן הסגן, מעלין לכהונה על פי עד אחד. טס, האישה שנכבשה בידי גויים על ידי ממון, מותרת לבילה, על ידי נפשוס, אסורה לבילה, עיר שכבשה קרקום, כל כהנוס שנמצאו בסוחה פסולוס, ואם יש להן עדים, אפילו עבד, אפילו שפחה, הרי אלו נאמנים, ואין אדם נאמן על ידי עצמו. אמר רבי זכריה בן הקצב, המעון הזה לא זזה ידה מתוך ידי משעה שנכנסו גויים לירושלים, ועד שיצאו אמרו לו, אין אדם מעיד על ידי עצמו. יוד, ואלו נאמנים להעיד בגודלן מאשר ראו בקוטנן. זה כסב ידו של אבא, וזה כסב ידו של רבי, וזה כסב ידו של אחי, זכור האיסי בפלוניס יצא בהינומה, וראש הפרוע, ושהיה איש פלוני יוצא מביס הספר לטפול, לאכול בסרומה, ושהיה חולק עמנו על הגורן, והמקום הזה ביס הפרס, ועד כאן היינו ועין בשבס, אבל אין אדם נאמן לומר, דרך היה לפלוני במקום הזה. מעמד ומספד היה לפלוני במקום הזה.